טיפול שורש, צמד מילים שמצליח להלחיץ ולהפחיד רבים וטובים. בעבר הרחוק נחשב טיפול השורש לטיפול כואב. היום מדובר בהליך שאינו מכאיב. נכון, עד 48 שעות לאחר טיפול השורש אתם עדיין עלולים להרגיש כאב בעוצמות שונות, אבל לרוב משככי כאבים רגילים מסייעים מאוד. מתי נדרש טיפול שורש? טיפול שורש נדרש כאשר העששת שלא הוסרה בזמן מתפשטת מכותרת השן אל רקמת כלי הדם והעצבים שבעומק השן. העששת מגיעה למוח וגורמת לדלקת חריפה. כששטח הזיהום מתרחב ומגיע לפעמים גם לעצם הלסת, אנחנו מרגישים כאב גדול. כל הטיפול מתבצע בהרדמה מקומית. במהלך הטיפול, הרופא מסיר את הדלקת והנמק מתעלות השורש. אנחנו מנקים ואז אוטמים אותן. השלב הבא, שהוא שלב השיקום, כולל בניית מבנה שן חדש וכתר. בהתחלה כתר זמני, ולאחר מספר פגישות, כתר קבוע. אם אתם עדיין חוששים מטיפול שורש, כדאי לכם לשתף את הרופא המטפל שלכם בחששות. תקבלו ממנו הסבר מפורט שיעזור להרגיע את הפחד. חשוב לדעת, בכללית סמייל תמצאו נבחרת רופאים מקצועיים ושיטות טיפול מתקדמות.